אוקיי חברים, קבלו את רוני! בדודה שלי, עכשיו אני אראיין אותה. ישאל אותה כמה שאלות שמאוד חשובות, אוקיי? איך קוראים לך? רוני. יופי, תשובה נכונה. בת כמה את? 12. מתי חגגת בר מצווה? לא חגגתי בר מצווה. בת מצווה. אמא, מתי חגגתי בת מצווה? לפני איזה חודש. נראה לי שהוא... אוקיי, תגידי עוד פעם. לפני 3. יפה. עכשיו, מה הגובה שלך? 1.50 ומשהו נראה לי. תראו איזה גבוה היא לעומתי. וואי, אני בן 11, היא בת 12 והיא יותר גבוהה ממני במיליון. רואים? אני יותר גדולה ממנו. גם. האם אנחנו בני דודים? לא. מה לא? כן, אנחנו לא נראים בני דודים, אבל אנחנו בני דודים. למה שנראה בני דודים? אנחנו לא אמורים להיות דומים. לא, כמה נראים קשורים. אולי אני יותר קשור לאייל. יאללה. נכון, אייל דומה לו. טוב לי, תעברו. חכו. יאללה, מה שח? 7:10. יפה, כל הכבוד. איפה אנחנו עכשיו? אצל הודיה. דודה שלנו אומרים, דודה הודיה. יופי. איך קוראים לאחים שלך? אייל, לוי ואריאל. יפה. מי הבני דודים שלך? לא נועם, אביתר, נריה וליה. מה לא נועם? איך לא נועם? סתם, נועם כן. יופי. מה אמרת? שנועם כן. יופי. טוב, אז הרעיון הושלם. תעצור.